מה אם זה לא כרצונך? מה זה בא? מה זמן אם זה לא כרצונך? אני אתן לך דוגמה, נגיד לדוגמה שיש פה נעל שלא מתאימה לרגל שלך. זה מפריע לך? אוקיי, נגיד שיש מישהו שאומר, מדבר בסיני, זה מפריע לך? למה זה שיש במציאות דבר שהוא לא כרצונך, זה מפריע לך? מה העניין? מה מהות הדבר? כי זה אמור להשפיע עליי. למה אתה לא יכול להסתכל על זה? כי על עובדה, כמו שיש בטלוויזיה עכשיו ערוץ 2, כמו שיורד גשם, עכשיו קורה משהו שהוא לא כרצוני. רגע, זה כרצוני או לא כרצוני? פעם זה כרצוני, פעם זה לא כרצוני. למה אתה כאילו קח את זה באופן אישי? אתה מבין מה אני מתכוון? נגיד שעכשיו יש פה 100 דברים, ועכשיו אתה יכול להגיד חלקם לא אכפת לי. זה לא כרצוני ולא לא כרצוני. וחלקם זה כרצוני, זה טוב לי, וחלקם זה לא כרצוני, זה רע לי, נכון? אבל השאלה היא למה? זאת אומרת, אז מה אם זה לא כרצונך? תסתכל על זה כאל אירוע, תסתכל, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו ילד רוצה משהו, ואין לו. זה רע לך מזה שהוא רוצה ואין לו? לא. לא, למה? טוב, אז איך אתה מתייחס לזה? רוצה, יש לו. רוצה, אין לו. לא רוצה ולא זה, וקורה. זאת אומרת, או שהוא ניטרלי, או שזה בעד מה שהוא רוצה, או זה לא בעד מה שהוא רוצה, אבל אתה לא לוקח את זה, אתה אומר, זה לא אכפת לך. וזה לא הרצון שלך. זאת אומרת, כמו שיש שולחן, וכמו שיכול להיות ש... אז יכול להיות שהוא אוהב את השולחן, יכול להיות שהוא לא אוהב את השולחן, ויכול להיות שהוא לא רואה את השולחן. אבל אתה לא... זה לא מציג לך. אתה לא כאילו, זה לא צריך שלא צריך שינוי רגשי. אבל פה אתה אומר, לא, אבל אם אני זה שרוצה... כן, אבל אם דבר שמהמשפחה שלי קורה משהו, זה כן מציג. כי זה אתה מזדהה עם הרצון שלו. נכון. זה בגלל שזה אתה רוצה. תבין? אם נגיד לדוגמה, אבא שלך היה חולה, אז רע לך כי אתה לא רוצה את זה. אבל אם נגיד אבא שלך, עכשיו, אבא שלך לא רוצה להיות חולה, ואתה לא רוצה את זה שהמציאות היא לא כרצון אבא שלך. אבל אם לדוגמה אבא שלך היה מתעצבן על זה שהוזיזו לו את הנעליים מצד ימין לצד שמאל, זה היה מפריע לך? לא. מפריע לך אולי שהוא מתעצבן, אבל לא מפריע לך שזוזו את הנעליים, למה? זה לא אכפת לי, כאילו, אתה לא מזדהה עם הרצון שלו, אתה לא חושב שהוא באמת צריך לרצות את זה, אתה לא רוצה את זה, אתה לא מזדהה, אתה לא מצליח לדמיין שאני רוצה שלא זוזו את הנעליים. אתה מבין אותי? כן, אבל זה... יש פה איזה משהו יפה שכאילו לוקח משהו מזדהה עם הדבר ואז כאילו חווה את הדבר הזה. נכון, נכון, אבל בוא נתחיל מהחווה. עכשיו... אז אני מזדהה עם הדבר, יש איזה משהו מזדהה עם הדבר. חווה את הדברים לא פה. לא, זה, זה מסביר, לא, זה ברור. אבל למה כשזה רצון שלך, או מה קורה שם? Okay. תבין, טוב או רע, או לא טוב ולא רע, תלוי ברוצה. כמה אני רוצה את הדבר, לפי... אם אני רוצה טוב, אם אני לא רוצה רע, ואם אני לא רוצה ולא לא רוצה, זה ניטרלי. עכשיו, מה זה משנה בתכלס לך? אם מישהו אחר רוצה, לא רוצה ניטרלי, לא אכפת לך. אבל אם אתה רוצה, לא רוצה ניטרלי, כן אכפת לך. אם אני לא רוצה... אם מישהו אחר רוצה משהו, או לא רוצה משהו... לא, תכלס, בתכלס אני רוצה או לא רוצה, זה לא משנה. יפה, למה, למה? זה סיפורות של... לא, אבל אני עושה כדי להראות לך שזה לא... אתה יכול להגיד, תראה, אם יש מציאות שהיא לא תואמת רצון, אני אמור להרגיש רע. Okay. אני מראה לך שלא. ולכן עובדה שמישהו אחר, כשהוא לא רוצה וקורה מה שהוא לא רוצה, אתה לא מרגיש רע. כן, okay, אבל כשאתה... שאני, אני. ולמה? לא קשור לרצון הזה, שאני. למה? למה באמת? למה, עוד פעם, לא רוצה, למה כשאני... למה כשהמציאות היא לא כרצונך זה בעיה? למה? כי אז אני חווה סבל. למה? חווה סבל לא חווה הנאה. אוקיי, למה? תבין שזה, כל העניין. מה אכפת לי שזה קורה מה שאני לא רוצה? אני לא רוצה... אם לא היה אכפת לך, מזה שקורים דברים נגד רצונך. רגע. אם אני... אם לא היה אכפת לך, מזה שקורים דברים נגד רצונך, במילה, זה שיש לך רצונות זה לא בעיות. נכון? לא אכפת לי. לא, יש לך רצונות, ולא אכפת לך מזה שיש לך רצונות. אוקיי. כמו שלא אכפת לך מזה של השכן יש רצונות, לא אכפת לך מזה שלך יש רצונות. אוקיי. כן. עכשיו, מה הבעיה בזה שיש רצון? מה זה רצון? מה פירוש רצון? אני רוצה משהו. מה זה אני רוצה?
אני רוצה... מה זה אני רוצה? הנה, יש חדר, אני רוצה את הכיסא לשים שם. כן. מה זה אומר אני רוצה? לא, זה איך הרצון מגיע אליך, אוקיי, אבל מה, מה, מה זה, מה פירוש רוצה? מה זה רוצה? מה, מה מייצג הרצון הזה? מה הוא אומר? שאתה אומר, אני רוצה שהכיסא הזה יעמוד שם. אני רוצה שהגוף הזה יחיה לנצח. מה? פער אולי. נכון, פער. בין מצוי לרצוי. לא, בין, אחרי בין שאתה רוצה, אחרי, כן, יפה, בדיוק, תראה, אחרי שאתה רוצה, אז יש פער במה שאתה רוצה למה שיש. אבל מה פירוש רוצה, פירושו, אני חושב שזה לא מספיק טוב. נכון. אני רוצה תמונה אחרת. רגע, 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 יש פה משהו שנופל. מה זה אני חושב שלא מספיק טוב? אבל הטוב עצמו מגיע מזה שאני רוצה. עוד פעם. אני חובש הדבר של שלם. המשמעות של הטוב היא זה שהדבר אני רוצה אותו. אז איך אני חושב שהמשמעות של הטוב ולכן אני רוצה? אני אחזור עוד פעם. להגיד אני רוצה להיות צבע, פירושו, אני לא מצליח להיות מרוצה מכך שאני רעב. אוקיי. ואני חושב שאם אני אסבע, אני מרוצה. אבל למה אני חושב שאני לא מרוצה לצבע? זה שאלה אחרת. למה? זה נושא שיחה. זה שאלה אחרת. כרגע אנחנו מנסים לבדוק למה זה שיש רצון, למה זה יוצר בעיה. אוקיי. אנחנו לא בודקים למה יש רצון. למה יש רצון, יש רצון. אבל למה כשיש רצון זה בעיה? למה כשיש רצון? אז באנו, כי רצון פירושו חסר לי. כן. רצון פירושו, אני לא שלם עם המצב. רצון פירושו לא שלם. אתה אומר, אני רוצה להיות שם, פירושו לא טוב לי עם זה שאני פה. זה הפירוש של הרצון. זה הרצון עצמו, אבל איך הוא מתהווה אני עדיין לא הבנתי, ממה הוא מתהווה? מה אתה עושה עוד? מה אתה עוד פעם עושה? זה. לא, קודם כל אני רוצה שתבין. זאת אומרת, אני רוצה ללכת לעבודה, פירושו, אני לא מרוצה מהמצב העכשווי, אני רוצה... כן, זה נראה. לא, אבל אתה רואה את זה, כאילו בעין. כן. כאילו ביום, בפעולה עצמה, אתה אומר, אני לא מרוצה מזה, לא מרוצה מזה, לא מרוצה מזה, לא מרוצה. אתה כאילו מבין? אז כל רצון הוא בעיה בעיקרון. כל רצון, פירושו בעיה. נכון. עכשיו, למה רצון זה בעיה? כי רצון נוצר בחוויה של חיסרון. אני לא מצליח להבין מה שאתה אומר, כי כשאתה אומר כל רצון הוא בעיה, אני לא חושב שכל רצון הוא בעיה. כל רצון, אני תופס אותו כבעיה, אבל הוא לא בעיה. לא, מה זה רצון? רצון פירושו חסר לי משהו. נו, אז מה? בסדר, אז חסר לי, ואני לא רוצה שיהיה לי חסר. אבל אני תופס את זה כבעיה. זה שחסר לי, אני תופס את זה כבעיה. מה זה בעיה? שחסר לי משהו. מה זה בעיה? שחסר לי. ורצון, פירושו, שחסר לי. בסדר. לכן רצון, פירושו, בעיה. אוקיי, אז מפה... אוקיי, בוא נמשיך. אל תסתבר, אל תסתבר. לא, כי... אתה אומר... כי אני... רצון עצמו הוא בעיה. כי יכול להיות שהרצון עצמו גם לא בעיה, אני לא יודע. תקשיב. אני תופס אותו כבעיה כי אני מרגיש אותו חסר. השאלה אם באמת חסר, זה שזה חסר. השאלה אם באמת חסר זה בעיה. מה זה בעיה? אין בעיה. אתה אומר, האם חסר זה בעיה? מה זה בעיה? הרגשה... של? של... אי סביעות רצון. הבנת? אותו דבר. אז אני מרגיש אי שביעות רצון מזה שאני לא סבר. לא, יש בתוכך משהו שגורם לכך שלא תהיה שבע רצון. אוקיי. אתה הולך ברחוב, אוקיי. ב-24 שעות ביום יש לך משהו שאומר לך, עכשיו אל תהיה שבע רצון מזה. תשנה. אוקיי, סיימת לשנות, עכשיו אל תהיה שבע רצון מזה. כל הזמן, כל הזמן. עכשיו אל תהיה שבע רצון מזה. עכשיו אל תהיה שבע רצון מזה. מה אתה מבין? זה המצב, קמת בבוקר. כן, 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 מכיר את זה. נכנסה לך מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אתה יודע, אני לא מרוצה מזה שאני פה, אני צריך להיות שם. טוב, אני לא מרוצה מזה, אני צריך ללכת לחדר, לא מרוצה, צריך להדליק את המחשב, לא מרוצה, צריך להסתכל מה היה, לא מרוצה, צריך לבדוק, לא מרוצה, צריך לקחת, לא מרוצה, לא מרוצה. כן, אבל יש איזה משהו ששמתי לב, שכשאני חושב מחשבה מוגדרת, אני מרגיש את זה. כשאני חושב מחשבה מוגדרת, פתאום יש לי איזה מחשבה, אני מרגיש את העוצמה של החוסר הזה. אבל כשאין לי שום מחשבה בראש... כשבאה המחשבה, זה באה בלגן. אתה מתכוון שככל שזה יותר מוגדר, אתה יותר חווה את זה. כן. אתה בכל מקרה חווה את זה.
גם שאין לך מחשבה, הכוונה שאתה לא יודע מה אתה חושב. יש איזה משהו שם בפנים. מה אתה בא לומר בזה עכשיו? אל תעבור נושא. אוקיי. אני גם שלא... לא, זה נרכז אותך, נרכז. איפה היינו, איפה היינו? בוא נתחיל מההתחלה. אתה בפשיטות. אתה, יש, אתה בן אדם, בן אדם פירושו משהו שקיים, אוקיי? בן אדם פירושו משהו שקיים. אוקיי. אוקיי, ואתה קיים, ישות קיימת, ויש לזה כל הזמן... עזוב. אתה, מה זה משנה עכשיו? מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא נפרד מכלום. לא יודע, נפרד, לא יודע, נפרד. אני קיים, אני מרגיש שאני לא מרוצה מהמציאות. אוקיי. זה המצב, זה המצב הנתון. אוקיי. איך זה מתבטא? שאני רוצה לשנות דברים. זהו, זה הכי פשוט. מה הבנת? יש חוויית קיום. בעצם זה שאתה חווה קיום. לא אמרתי את זה, זה לא אמרתי. לא, יש לך חוויית קיום, ואתה חווה... אתה נמצא, אתה חווה חיסרון, למה? כי אתה רוצה לשנות דברים. אתה חווה חיסרון, לכן אתה רוצה לשנות דברים. לא אמרתי גם את זה. אז מה אמרת? אמרתי, אני חווה חיסרון שהוא מתבטא בזה שאני רוצה לשנות דברים. אוקיי. אז אתה חווה חיסרון... כי אם לא הייתי רוצה לשנות דברים, לא היה לי חיסרון. זה לא יש לי חיסרון, ולכן אני רוצה לשנות דברים. כי יש לי חיסרון בלי קשר לכלום, ועכשיו אני רוצה לשנות דברים. יש לי חיסרון שמתבטא בכך שאני רוצה לשנות דברים. אם הייתי רוצה לשנות, לא היה לי חיסרון. אבל חיסרון עצמו הוא השינוי. אם לא לך רצון... לא יכול להיות מצב שלא יהיה לך רצון לשנות דברים ושיהיה לך חיסרון. מה אתה אומר? תקשיב. אתה ישות שקיימת, שיש בתוכה משהו שגורם לה להיות מרוצה ממה שקיים במקביל אליה. אוקיי. לא אתה מבין את זה? עוד פעם, עוד פעם. אתה קיים. אוקיי. ואתה חווה ש...